נפגשים כרגיל, בסניף נמצאים ועושים כיף חיים. יום ראשון חזרות, יום שני צביעת קירות, בשלישי מיישמים, רביעי מפציצים, וביום חמישי שורצים בסניף עד שישי. זה כבר סוף החודש וכולם כבר יודעים, מפילים רעב כמונו עוד לא היה, כזה שבט מושלם לא יהיה לעולם. מפילים רעב, נאמנים למשפחה, עם חניכים כאלה כל השאר אין פתיחה. אברהם ונועה, סגן זוהר ומיכל, המדריכים שלנו הרימו חודש מטורף. כל שלישי ושבת באים אל הפעולות, עושים חזרות וכמובן גם שטויות. חניכי סניף רעב, מורים אחים לכולם, ירימו את הידיים שמפילים העם. מפילים העם, כמונו עוד לא היה, כזה שבט מושלם לא יהיה לעולם. מפילים העם, נאמנים למשפחה,